אין באדמה. אין באדמה. אין בעיה. אין בעיה. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. מזל טוב. מזל טוב. אני מצטער. אני מצטער. מה אתה ממליץ? מה אתה ממליץ? מה זה? מה זה? מאיפה אתה? מאיפה אתה? אני מה קורה? מה קורה? אני מאיפה אתה? מה זה? מה זה? אני מה קורה? מה זה? אני מצטער. מזל טוב. מזל טוב. אין בעיה. אין בעיה. אין באדמה. אין באדמה. אין בעיה. אין בעיה. מזל טוב. מזל טוב.